אהלן חברים, מה המצב? כל טוב? יופי, שמח לשמוע. מכירים את הקטע המתסכל הזה שלפעמים נראה לכם שההורים לא כל כך סומכים עליכם? מבאס, אה? עמד, אתה מתלבש? כן. יופי, נעל את הנעליים? כן. נעל ימין? כן. ונעל שמאל? כן. אז אתמול בערב זה קרה שוב, ובצורה הרבה יותר מוגזמת עם בדרך כלל. יאללה, עמית לישון, כבר מאוחר, מחר בית ספר. נו, אני לא עייף. מה זה לא עייף? מחר בית ספר, אתה לא תקום. נו, עוד דקה נסיים את הפרק. אוקיי, דקה ואתה הולך לישון, אבל דקה, כן? טוב. עמית, עבר רבע שעה, אתה כבר לא קורא, נכון? אתה ישן, נכון? יופי, יופי, מצוין, טוב שאתה ישן. אתה בטוח ישן, נכון? אחלה. אם אתה מתעורר עכשיו, אני מביא לך 100 שקל. יש, תביא 100 שקל. ידעתי שאת עושה את עצמך. נו, לא נרדמתי, מה אני אעשה? תביא 100 שקל. שום 100 שקל? מה נראה לך שאני לא יודע שעה לפני רגע עוד קראת? מה? למה אתה חושב? כי ככה נראה לי, אני צודק? נו, המשכתי אותי פה, הפרק הקודם נגמר בשיא המתח. יופי. מה עם 100 שקל? נראה לך באמת? אבל אתה אמרת. אם אתה היית עומד במילה שלך, אני הייתי עומד במילה שלי. יאללה, לך לישון, יאללה טוב. מה נסגר? נו אבא, אני באמצע המתח. איך אמצע המתח? אתה כבר חצי שעה באמצע המתח. יש הרבה מתח, מה אני אעשה? יש הרבה מתח ויש גם הרבה בית ספר מחר. לילה טוב. נו, מה קורה? סליחה, אבא, המתח פה ארוך מהרגיל. מאיפה בכלל יש לך עוד ספר? יש לנו שני עותקים של זה. יופי, אי אפשר לסמוך עליך כבר. זהו, סליחה אבא, אני לא קורא יותר. בטוח. בטוח, אתה יכול לסמוך עליי. טוב. אבל לאן אתה הולך? לחדר שלי, להתקלח. נו אבא, אני יודע שבאת לבדוק שאני כבר לא קורא. טוב, נכון, אתה צודק. אני אמרתי לך שאני מפסיק לקרוא. בסדר, אבל רציתי לוודא. ידעתי שאתה לא סומך עליי. טוב, סליחה, אבל קצת זכית בזה ביושר, כן? 3 פעמים היית אמור ללכת לישון ולא הלכת. איך אני אמור לדעת שדווקא עכשיו כן תלך? כי אמרתי לך שאתה יכול לסמוך עליי. אהה, הבנתי. אז כל עוד אתה לא אומר את המילים אתה יכול לסמוך עליי, אני לא יכול לסמוך עליך. הבנתי נכון? לא בדיוק. טוב, יאללה, לך לישון וזהו. למה אתה לא במיטה? ידעתי שאתה לא סומך עליי. אתה שמת את הנהלי הבית שלך פה כדי להטות אותי? כן, גאוני, אה? נו, נראה לך שזה תחרות מתופסת מי? כן, ושוב לא סמכת עליי. מה אני אעשה? ראיתי את הרגליים שלך, אז הבנתי שאתה לא סומך עליי שאני סומך עליך שתהיה במיטה. והוכחתי לך שאתה באמת לא סומך עליי שאני סומך עליך שאתה סומך עליי שאני אהיה במיטה. אני כבר לא מבין כלום, אבל מה שאני כן מבין זה שאתה לא במיטה, אז איך לישון כבר? לילה טוב. בוא, בוא למיטה. אתה סמוכת עליי. כדי שאני אסמוך עליך, אתה צריך לעמוד במילה שלך. הוכיח לי שאפשר לסמוך עליך ואני אסמוך עליך. יאללה, תומותק. דבר ראשון, אני רוצה להגיד שבסוף קמתי לבית ספר בזמן, כן? אז נכון, זה מעצבן שאבא בודק אותי ומוודא שעשיתי את כל הדברים שהוא אומר, אבל אם זה קורה, יכול להיות שהייתה לו סיבה טובה לא לסמוך עליי. אז הצעה שלי, תעזרו לאנשים לסמוך עליכם. עמית, קמת? כן, ואתה לא צריך לבוא לוודא שאני באמת קמתי. זהו ליד חמת המצלמה. קיביתי נראה לי. בטוח אפשר לסמוך עליך שקיביתה? כן, אני רואה עיגול אדום, זה מחובה? מה? לא!